הנה. היו הייתה ביצה שלא ביצה מפני שלא ידעה ויהיה לה עמוד ויהיה אפוס ויהיה רק מתגל ומתה אנחנו שנינו עגולים ולבה בוא נגלגל יחד אבל כדור ואני יקר בקפטן אני קופץ ואני ארץ ואת מגלגל אמר ו הקפץ והרצה נבעלת פגשה הביצה ביום אנחנו דמים המיו שנינו עגולים בוא נתגלגל יחד אבל הבלון היה היה ניפח ו עודף רוח ובכלל מסיין הוא נמשך לו הוא ימיה הוא חפך שהוא בעיה